תירוצים שלא התחפשתם בגלל הגיל לא התקבלו? לפחות לא אצל סיגל סיריוס שיצא לבדוק מה כן אפשר לעשות עם זה. זה הסוג של חיה. חיה בן אדם, יש לו זנב, הרבה קסקסים. הכתבה הזו מיועדת לבני 20 ומעלה. זו ההזדמנות שלהם להיות קצת ילדים, להגשים פנטזיה. תמורת לא פחות מ-500 שקלים תוכלו לעצב לכם את תחפושת החלומות. יש אנשים שהם רוצים משהו יותר מיוחד. כאילו הם אומרים, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. ויש אנשים שרוצים מה שקיים, כמו חתול, כמו טווס. זה סגור המכוך? כן. עוד כמה שעות המסיבה, כמו קלה לפני חופתה, מאיה הגננת מגיעה למדידה האחרונה. הוא היה סיבוב כזה לוונדר וומן, שים לב, כזה משהו כזה. וזה היה עוצר כדורים, אתם זוכרים את זה? לא עברנו את הגיל, כי גננת מתלהבת לא עוברת את הגיל, וחג פורים זה בשבילי מסיבה אחת גדולה, אם זה בגן ואחר הצהריים ובערב. ואם אתם רוצים להישאר בג'ינס שלכם ובכל זאת להיות מחופשים, כ100 שקלים והרבה צבע יעשו את העבודה. גם מאפרים מקצועיים, אבל כמובן גם אנשים מן היישוב, יכולים להשתמש בתבלינים כחומרים של איפור. אז אני יכול לעשות צבע צהוב מקורקום וצבע אדום מפפריקה, גם טעים, גם אכיל, ובעצם יש לנו את צבע שהוא מהטבע. ממש אוטוטו גם פורים מאחורינו. שעות של תכנון, יצירתיות והשקעה, ואם לא תזכו בתחפושת המצטיינת, לא נורא. פורים הבא, רק בעוד שנה.